המספרים משמאל לימין, אבל כדי שאני ידע איך את חושבת, את המספר הראשון גם תגידי וגם תחשבי עליו, תגידי אותו. או, עכשיו אני יודע איך את חושבת, מרגע זה אני ידע בדיוק לקרוא את המחשבות שלך. מספר הבא, לא להגיד, רק לחשוב. ארבע. מספר הבא, לא להגיד, רק לחשוב. שבע. תגידי כן או לא. מספר הבא. שש. מספר הבא. שתיים. כמה מספרים יש? אל תגידי, רק תחשבי עליהם. שני מספרים, ארבע ושבע. כן? תודה רבה. עשית טלפת עם מישהו? לא. שמעון, תסתכל טוב, אני מבקש לך לחשוב על מספר מ-0 עד 9. אל תאמר אותו, רק תחשוב עליו. ואל תחליף לי. אני הולך לרשום את המספר, שלא להחליף. חשבת? אוקיי. הנה, רשמתי אותו. מה המספר? 5. רבותיי, איך קוראים לך אמרת? שמעון. יש מעטפה, יש מעטפה עם מספר ונבואה. זאת אומרת, עוד לפני שבאתי לפה, כבר ניביתי מה יהיה. זה כתוב בתוך המעטפה. בוא נראה. רגע, בוא נראה אם המעטפה הזאת באמת נכונה. יש פה מספר. עכשיו אני מבקש מכל אחד שאני אצביע לה, שיצעק מספר מ-0 עד 9. אבל אם מישהו אמר להגיד 2, אז המחבר אחר לא יגיד 2. מספר. תזכור את המספר שלך. לא, לא מוזר. מי עוד? מספר? 7. בוא לפה. בוא לפה. לא עשית. איזה מספר כתוב פה? 7. 1. מי אמר 1? אני. אתה בוא אלה לפה, בוא אלה, עשית מעטפה, רק אתה, תפתח ותקרא בקול רם מה כתוב במעטפה. בקול רם. בקול רם. שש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 
עם כיתוב באנגלית בצבע זוהר. עדיין היד הזאת צריך לסמן, בסדר? אוקיי, מוכן? הנה, אני מגלגל. איזה יד שמתי מהר? זה לא פה, זה פה. לא לקבלות כבן. תסתכל, אני מסמן לך אפילו, אתה רואה? הנה, אתה מוסיף אותי, ועכשיו נעשה את זה עם עיגול גדול, בסדר? הנה, תסתכל בן. אני רק אקרא לך, איזה יד זה? אתה צודק, זה בפנים, בתוך הפולצה שלך. בפנים, בפנים. קשה למצוא, נכון? נו בטח, הכל מלא בן והרבה בשר, איך נראה? תעזוב את זה, רגע, ידיים פנויות. ידיים פנויות. תנגב את המצח, תנגב את המצח, תנגב את המצח. אתה צריך להיות מאוד מורכז. מרגע שאני מתחיל לספור מאחד עד עשר, כשאני מגיע לפה, אתה, בעשר אתה נוגע. עכשיו, תהיה רגוע בעשר. בעשר אתה חייב להיות רגוע, אם לא תהיה רגוע, לא תתאפק. בסדר? אתה רגוע, אני מתחיל לספור, אחת, שתיים, איך תתאפנת? שש. שבע, אתה רואה, תתאפנת. שבע, שמע! נו, תהיה רגוע, רגוע. אני אגיד לך מספרים מ-1 עד 10, אוקיי? אס עד 10. אתה צריך... תן לי מבט, חודר, ואני צריך לקלוט ממך את הקלף. אוקיי? מה שנשאר לנו, אנחנו יודעים שזה מעוין וזה אדום. אס, שתיים,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תשמע, התפקדתי בשתי קלפים בינתיים ש... זה עשה לי, אוקיי. אני אחזור עליהם, אוקיי? הקלפים זה 3 ו-6. אוקיי? אני מתמקד בשתי קלפים. 3, 6. 3, 6. 6. סובב את היד ככה, אני סובב. סגור בגלל, סגור, תגיד לי מה מרגיש עכשיו. מרגיש? מרגיש? שרף אותך, הוא רב מגביה. את השכבו, אני אדיק את המציבי פה, האם הוא ירגיש את זה? עכשיו תראו תכף, אני אדיק ואני אקרב, הוא תכף ירגיש. תסובב את היד, תסובב את היד, תסובב. ומרגע זה, איי! אני אסתובב, בגדול תכתבי, תקחי את הנייר, תקפלי אותו לשניים. קיבלת? כן. יופי. אוקיי. את יכולה להפסיק, אני רוצה לקרוא את הנייר. לקרוא כמה שיותר קטן, שלא יישאר כלום. שלא יישאר כלום, בסדר? תקראי, תשמרי את זה שנראה. תכניסי פנימה ותסתפי את הנייר. שום סימן על השירים. שום סימן, נגיד לכאן, בסדר? אני רואה את זה, אושרי, אמרת לכם, הוא הרבה פעמים קולט מחשבות של אנשים. הפעם הוא רוצה להראות לכם איך הוא קולט את המחשבה שנפעל בצורה קצת מיוחדת. הנה. יש לנו מספיק אפר, יש לנו מספיק? שימו לב מה הוא עושה ראשון עכשיו. תראו דבר הזה בשם שלך. בשם שלי? בשם של הכתב. או שלוקח מהאפר, תראו מה הוא עושה. לוקח מהאפר. עכשיו יקרה פה משהו מעניין. לוקח ומורח על היד שלו עם היד. מה אנחנו תכף רואים? לא! מה? אימא! מה אנחנו תכף רואים? אימא! מה? מה כתוב על היד? דניאל. מה זה היד? דניאל. חשוב מדהים, מדהים. אנחנו הולכים לקשור את עצמנו בלי שנוכל להיפרד. קודם כל, שים שתי אצבעות בצורה כזאת, הנה, שימו לב, אושרי עכשיו הולך לקשור אותי, הנה, וואו, איזו תשובה חזקה, לא דבר תקשורת בין. הרגת אותו. תראה איך קשרת אותו, חביבי. גם אותי קשרת אותו דבר. אתה זורק אחד לא ואחד לי, ושנינו צריכים לתפוס ולהכניס את זה פנימה. ככה, תעשה כלפי מטה, כלפי מטה, בצורה כזאת, זה נכנס. אתה אומר, זה פשוט מאוד, תעשה כל כך, מה הבעיה? נו, אתה רוצה להיות ישראלי מגיל טורי, תסתכל, זה נורא פשוט. נו, מה הבעיה? כלפי מטה, מה קרה? כלפי מטה, ניקח את הצורה כזאת וזה, נכנס, מה הבעיה? אתה רואה? מה הבעיה שלך? אתה רואה שאנחנו... אתה רואה, אין לנו בעיה. או, יש לנו בעיה, יש לי בעיה איתך עכשיו, איך אני נשתחרר? איך אני נשתחרר גם ממך, זה בעיה. עכשיו סיבבת אותי לגמרי, איך אני נשתחרר? זה באמת בעיה, עכשיו איך אני אמשיך את ההופעה שלי? כמה גפורים יש פה בערך? 3. 26 גפורים, תתחיל לספור. תעודת זהות. אושרי, אתה יודע מה מספר תעודת זהות של לירז? תגיד מה מספר. יפה, אתה יודע מה מספרים הבאים? קדימה? שלוש. 481, נכון מאוד. רישיון נהיגה, נכון מאוד. זו תעודה, או שאתה כבר נגיד מה השם של הילד הזה? בוא שלי. קדימה נדע אם תדע. הרב! נכון מאוד. נכון מאוד. כמו שמה זה?
תמונה. אושרי, כן, תמונה של מה? נכון מאוד. ירומה, ירומה. איך הייתה הופעה? נימה. איך היה? מצוין. נהנית? איך היה? עוד מישהו? איך היה? אחלה. היה אחלה. איך היה הופעה? אבל איך אתם רואים? איך אתה ידעת מה כתבתי? איך אני ידעתי? אני יודע הכל. לא, אני באמת. אם יש לכם בעיה, תיצרו קשר עם איריס או... בשעה 7? רבע לשבע. עלית. היה מצוין. נהנתם? מאוד מאוד. Yeah.